מה קורה? אני בסדר, אני דגו. אוהב אתכם. רק רוצה להגיד ש... לא לדאוג, אני רוצה שתחייכו. ותזכרו רק חיוכים. אומרים שאדם לוקח איתו בתרמיל את הסיפור המשפחתי. אני מביא איתי סיפור של קהילה שלמה. כך אמר בגאווה לפני 3 שנים, כאן בהר הרצל. אוריה איימלק גושן. אז תלמיד כיתה י"ב. אוריה סיפר על המסע של הוריו ומשפחותיהם מאתיופיה לישראל, על סבו ואמו שחלו והחלימו בדרך נס, ועל אחותה הצעירה של אמו שחלתה, נפטרה ונקברה במדבר. כאשר נשאל מה הוא לוקח להמשך לשירותו הצבאי כחייל בצבא ההגנה לישראל, מסיפור עליית יהודי אתיופיה הוא השיב אומץ, כוח ואמונה, וכך היה. סמל ראשון אוריה איימלק גושן, זכרו לברכה, נפל בקרב גבורה ברצועת עזה ונקבר כאן על ההר, ולפני יום הזיכרון פקדתי את קברו. כמוהו עוד רבים רבים מקרב קהילת העולים מאתיופיה ודורות ההמשך. לוחמות ולוחמים מכל רחבי הארץ שנפלו במערכה, שעה שלחמו והגנו בגבורה עילאית על העם והמדינה. נישאים על אותה נחישות, תעוזה, אמונה ואהבת ישראל שינקו מדורי דורות בבית.